כיף לאהוב אותך, כתבה ריקי זקן. אני אוהבת את העיניים שלך, המלאות אור. אני אוהבת את האף שלך, קטן כמו כפתור. אני אוהבת את הלחיים שלך, האדומות. אני אוהבת את הריסים והגבות. אני אוהבת את האוזניים שלך, המקשיבות. אני אוהבת את הפופיק בבטן הקטנה הזאת. אני אוהבת את האצבעות. נישוק ונשיקה על כל אצבע מתוקה. כיף שיש אותך, כיף לאהוב אותך.